שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתם של כל אלה שנרצחו בעוטף עזה, כל החיילים שנהרגו, ולרפואת כל הפצועים ולשחרור כל השבויים באשר הם שם, בעזרת השם. אנחנו בזמן מלחמה, וכתוב יש עת שלום ועת מלחמה, מצב לא פשוט. צריך לדעת איך לעבור את המלחמה בצורה נכונה. בשביל לעבור את המלחמה, את התקופה הזאת, שהיא תקופה מאוד לא פשוטה, מאוד קשה, מאוד מאתגרת, נאמר. המלחמה היא מאתגרת, כל אחד מאיתנו. גם המשפחה שלי, אני יושב כאן, 15 בני משפחה קרובים, זאת אומרת, נכדים וחתנים, כרגע נמצאים בכל מיני מקומות, מהצפון ועד הדרום, ובמרכז, מגויסים. וכמובן שהמצב רוח של המשפחות וכל מי שנמצא, מישהו מגויס ממשפחה, הוא לא פשוט. הוא לא פשוט. צריך לחזק את הרוח בימים האלה לכולם, לכל עם ישראל, ולכל אלה שמשפחותיהם נהרגו, נרצחו. כרגע יושבים בשבי או פצועים. אז ברשותכם, שהשיעור הזה יהיה באמת לחיזוק הרוח של כולנו, של כל עם ישראל, לחזק את הרוח. הרב ברייס הראה לי, הנה הוא בדיוק בא, הראה לי ספר שיצא עכשיו ממש השבוע, של הרב מנחם ליבמן, זיכרונו לברכה, שהוא היה תלמידו של הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, והיה תקופה ארוכה גר בגוש קטיף, נפטר ממחלה, והיה תלמיד חכם גדול, והראה לי הרב ברייס, הראה לי כאן בספר, זה הספר שיצא השבוע, כן? אז הראה לי דברים שכתב הרב מנחם, שהיה לו, לא רק שהיה תלמיד חכם גדול, היה אוהב ארץ ישראל גדול, ונלחם על אחיזתנו בארץ ישראל. והנכד שלו כרגע מצאו אותו? עדיין הוא נהדר, הנכד. ובין החטופים, שהשם יעזור ויציא אותם משם. הראה לי דברים שהרב מנחם כתב, זכרונו לברכה, הוא כתב את זה במלחמת יום כיפור. כתב דברים שהוא כתב לעצמו על פרשת השבוע, פרשת לך לך, ושהתבוננתי בדברים שהוא כתב, זה כל כך נוגע בדיוק לימים שלנו, לזמנים שלנו. אני רוצה להזכיר שמלחמת יום כיפור הייתה מלחמת פתע, בדיוק כמו המלחמה הנוכחית, שעדיין לא נתנו לה את השם, אבל אני חושב שאפשר לקרוא לה מלחמת שמיני עצרת. משיב הרוח. משיב הרוח, לחזק את הרוח של עם ישראל. אז הוא כתב את המאמר הזה, אז במלחמת יום כיפור, לפני 50 שנה. הוא כתב בהקשר לפרשת השבוע שלנו, אבל הדברים שהם כל כך, הדברים שנכתבו אז, לפני 50 שנה, הם ממש
דברים שמתאימים למלחמה הזאת. גם המלחמה הזאת היא הייתה מלחמת פתע, אני רוצה להזכיר. והתגובה למלחמה הזאת צריכה להיות בהתאם. איך להתחזק, איך לצאת מהדבר הזה. קודם כל אני רוצה לומר דבר כללי, באופן כללי. משעתו, כשהיינו בקורס סינים, כשהייתי עוד צעיר, אז ימדו אותנו, כשאתה נלחם עם האויב, תבדוק טוב טוב, תבנה טוב טוב מהי המטרה שלו. מהי מטרת האויב? מה האויב רוצה? האויב שלנו, החמאס, מחשימם וזכרם, אשר ינקום דמנו מהם, יש לו מטרה. הוא לא יכול לכבוש את מדינת ישראל, אין לו כוח. אבל מה המטרה שלו הייתה והווה? זה לפגוע במורל, ברוח של האומה. זאת היא המטרה שלו. כל המעשים האכזריים האלה שעכשיו אנחנו היינו עדים להם וחווינו אותם, זה בא לפגוע ברוח האומה. אם זאת היא המטרה של האויב, אנחנו צריכים בדיוק הפוך, לחזק את רוח האומה. אנחנו כואבים, אבל אנחנו נתרומם מהמלחמה הזאת ומכל המלחמות. נתרומם ונתחזק עוד יותר. הרב קוק זצ"ל בשעתו כתב מאמרים על המלחמה ואיך להתנהג במלחמה, אם זה מעניין אתכם. מי זה מעניין אותו? הוא כתב את המאמר, שאני עכשיו נקרא אותו ביחד, את המאמר הזה הוא כתב מלחמת העולם הראשונה, שהייתה מלחמה מאוד אכזרית. והרב היה אז בלונדון, והגרמנים התקיפו אז את לונדון, והפצצות ודברים מהסוג הזה. הוא יושב והוגה. וידוע שהדברים שהרב קוק זצ"ל, זה לא רק סתם דברים, אלא דברים שיש בהם רוח הקודש. ויש בזה הדרכה, הדרכה לא פרטית רק, אלא לאומית. הוא כותב במאמר הזה על המלחמה של אז, והתקפה גם המלחמה של היום, ואני קורא כאן את הדברים, יש לפניכם את הדף, כשיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח. אני רוצה להסביר למה הכוונה כוח משיח. שאלו אותי בכיתה, מה זה משיח בכלל? מה זה כוח משיח? אז עניין של המשיח צריך להבין, זה אחד מי"ג עיקרי אמונה של הרמב״ם. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, למרות שהוא מתעכב בכל יום אחכה לו, אצפה להיראים. המשיח זה אחד מיסודות האמונה שלנו. אנחנו מאמינים באמונה שלמה וודאית, לא, לא רק ודאית. שבסוף כל ההיסטוריה, המהלך ההיסטורי של המין האנושי כולו, יתגלה המשיח, מופיע גם ברמב״ם בהלכות משיח, יקום מלך, מלך מדיני, זאת אומרת הוא מנהיג מדיני שיש לו צבא ויש לו מדינה וכל זה, והוא משפחת בן דוד, ככה הרמב״ם כותב, והיום אני מוכרח לומר, יש כמה משפחות בעם שיש להם שרשלת יחוסין עד
אדם המלך דוד, סיפרתי לתלמידים, פעם באתי למשפחה אחת, באיזה מושב בצפון, הרב של המושב הזה, שנפטר כבר, קראו לו הרב פרץ. הילדים שלו למדו איתי בישיבה במרכז הרב. ודיברנו בינינו, אז הוא אומר לי, יש לי מגילת יוחסין של מאות בשנים, מי אמר 600 שנה, שאנחנו המשפחה מבית דוד בן פרצי, פרץ בן פרצי, משפחה מרוקאית. יש גם אשכנזים משפחה בן דוד. אלה הצאצאים של המהר"ל ושל רש"י, גם הם משפחה בן דוד. אז אומר הרמב״ם שיקום מלך, והמלך הזה ינהיג מדינה, מדינה חזקה, וילחם מלחמות ישראל, ויקבץ נידחי ישראל. זה דבר שוודאי וודאי. מה שהרב אומר כאן, יש מלחמה גדולה, מתעורר כוח משיח. התהליך של הגאולה מתעורר מתוך המלחמות האלה. והרב כבר אז, אחרי המלחמה, היה מלחמת העולם הראשונה, היה השלב, הייתי אומר, הראשון מבחינה מדינית, עולמית, הצהרת בלפור. אומות העולם הכירו בזכות שלנו כעם ישראל אחרי קצת פחות מ-2000 שנות גלות, מגיע לעם היהודי מדינה, ואיזה מדינה? לפי גבולות התנ"ך. וזה נקרא המנדט. הבריטים אז כבשו את הארץ וקיבלו מנדט לשמור על הארץ הזאת בשבילנו, בשביל עם ישראל, מתוך שהאמינו בתנ"ך, בחזון נביאי ישראל וכל הדברים האלה. לצערנו הרב, הבריטים מהר מאוד בגדו במנדט, נתנו את עבר הירדן לאיזה בדואי, עד היום לצערנו הרב. וגם בארץ התנכלו לנו בעלייה, בהתיישבות, בכל דבר. מלחמת העולם השנייה, והרב אומר כאן, כל מלחמה מקדמת אותנו אל הגאולה. כל מלחמה. כוח משיח מתגלה מכל מלחמה. מלחמת העולם השנייה, 3 שנים אחרי המלחמה, קמה מדינת ישראל. עוד שלב בגאולה של עם ישראל. וקמה מדינת ישראל תוך כדי מלחמה. חז"ל אומרים בשביעית מלחמות, במוצאי שביעית, בן דוד בא. אנחנו בדור של מלחמות. אני ילד של מלחמות, נולדתי במלחמת העולם השנייה. מאז שנולדתי ועד היום, כולל היום, אין רגע דל. מלחמה היא משולה למדורה, לשריפה נאמר. אבל יש שריפה גדולה למלחמת העולם, ראשונה ושנייה, וגם מלחמות ישראל כאן בארץ. יש גם מלחמות קטנות. אין מרגע שהקימה את המדינה ולפני זה ועד היום אנחנו כל הזמן במלחמה. גם כשיושבים חבר'ה בקסבה או בלבנון בפשיטה או משהו כזה, זה גם מלחמה, מלחמה קטנה. אבל מדי פעם מתפרצת מלחמה גדולה. וכל מלחמה גדולה כזאת קידמה אותנו לגאולה, כמו שהרב כאן כותב. מלחמת השחרור התנפלו עלינו 7 מדינות. מכל הכיוונים, עם צבא מאורגן וחזק, ואנחנו היינו דלי נשק ומעט מאות יהודים, וניצחנו אותם בגדול, את כל 7 המדינות. שלב נוסף בגאולה. אחר כך באה מלחמת קדש, מלחמה קטנה יחסית. אגב, באה מלחמת ששת הימים, שאני כבר זכיתי להיות שם כחייל במלחמה הזאת. מלחמת ששת הימים הייתה מלחמה שקידמה אותנו צעד גדול מאוד לגאולה. כל סיני בידינו, כל ישע בידינו,
רמת הגולן, הכל בידינו. תוך שישה ימים, תוך שישה ימים, המלחמה הזאת קידמה אותנו קדימה. וזכינו למה שזכינו. זה מלחמת ששת הימים. אגב, באה מלחמת, מלחמת התשה באמצע, אבל אגב, באה מלחמת יום כיפור, שזה מלחמה כמו היום בדיוק, מלחמת פתע. באמצע יום כיפור התנפלו עלינו, והיינו, כמו שאומרים, עם הידיים קשורים, הכבולים, כי היינו ממש, וכל העם היה ביום כיפור. מישהו השתתף כאן מלחמת יום כיפור חוץ ממני. טוב, איפה בית החזית? איפה השתתפת? בצפון, רמת הגולן. מה המלחמה הזאת, מלחמת יום כיפור? התוצאות של מלחמת יום כיפור היו 100 קילומטר מקהיר, 40 קילומטר מדמשק, והתקדמנו עוד צעד קדימה בגאולת עם ישראל. כל מלחמה יש לה תוצאות. לא רק תוצאות מבחינת ניצחון של עם ישראל, אלא גם תוצאות מבחינת התקדמות הגאולה של עם ישראל. סיפרתי כאן לתלמידים, ביתי היא מיילדת. שאלתי אותה, את ביתי, מה את עושה בזמן הלידה? אז היא אומרת, רוב הזמן אני מחזקת את רוחן של היולדות. מחזקת רוחן, למה? היולדות עוברות צירי לידה, כאבים, פחדים, עוברות. צריך לחזק את רוחן. מלחמה זה ציר לידה. אז יש ציר לידה גדול או קטן. המלחמה של עכשיו זה ציר לידה כואב מאוד לעם ישראל. אבל במצבים כאלה צריך לחזק את רוח האומה. את רוחנו ואת רוח האומה. כן, הרב כותב שמלחמה זה חלק מתהליך הגאולה. הוא מסביר את זה בהמשך במאמר, את התהליך הזה, איך מתוך המלחמות באות הישועות, באות הגאולות למיניהם. אני רוצה לחזור לרב מנחם ליבמן, זיכרונו לברכה. הוא כתב את המאמר הזה, כל כך מתאים לימים האלה, על פרשת השבוע. פרשת לך לך היא פרשה שמופיעה מלחמת העולם הראשונה, העולמית, כשארבעת המלאכים, חמשת המלאכים, הייתה מלחמה נוראה, לפי הנתונים שלה. ומי ניצח בסופו של דבר במלחמה הזאת? מי ניצח במלחמה הזאת? נו, עוד לא קראתם פרשת שבוע שניים, מי? אברהם אבינו. ניצחון גדול. ומעשה אבות, סימן לבנים. ואז זה הוא כותב, מלחמת העולם הראשונה, פרשת השבוע, ואני הבאתי כאן חלקים מהדברים שהוא כתב בעניין הזה. ברשותכם. מלחמת ארבעת המלאכים ומלחמתנו. מלחמתנו, זה עד מדובר היה מלחמת יום כיפור. הוא כתב את זה ממש מלחמת יום כיפור. מלחמת יום כיפור הייתה גם בתקופה שהתחלנו לקרוא את פרשות השבוע. כן, פרשת בראשית, נוח, לך לך. וזה בדיוק הפרשה הזו. אני מצטט מתוך המאמר של הרב מנחם. פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות. מי זה בעל מלחמות? מי? תרימו את היד. מי בעל מלחמות? צריך לזכור, הוא בעל מלחמות. אנחנו רק שחקנים. אבל מי שמנהל את כל המלחמות,
ריבונו של עולם. מלחמות אני עשיתי, שנאמר, השם איש מלחמה. השם איש מלחמה. וכשיש מלחמה גדולה בעולם, מתעורר כוח משיח, כמו שציטטנו מקודם. המלחמה המוזכרת פרשת לך לך, שהשתתף בה אבי האומה, אברהם אבינו, דומה למלחמת יום כיפור שאנחנו נמצאים עוד בתוכה. כי מלחמת יום כיפור התארכה, לא הייתה קצרה נאמר ככה. אני זוכר, זה היה לפני 50 שנה. היינו חצי שנה במילואים. זה לא היה דבר פשוט. אז מלחמת יום כיפור, המלחמה המוזכרת פרשה שלנו, דומה למלחמת יום הכיפורים, שאנו נמצאים עוד בתוכה, והייתי אומר, שכיוון שזה שרשרת מלחמות, זה תהליך של מלחמות, זה לא מקרה, זה לא תאונה, כל המלחמות למיניהם, אלא כמו שראינו, זה תהליך של מלחמות, כשכל מלחמה עוד שלב בגאולת עם ישראל. שאלו אותי מה היה אחרי המלחמה הזאת, מה השלב הבא? אני לא יודע. אבל אני יודע באופן כללי להיקדם אותנו עוד צעד בגאולת עם ישראל. כמו שכל המלחמות קידמו אותנו עד היום, גם המלחמה הזאת תקדם אותנו בגאולתה של עם ישראל. אברהם אבינו, אני מצטט כאן את הרב מנחם, אשר הבין ברוח קודשו כי כל מטרתם של ארבעת המלכים שניצחו במלחמה היה לפגוע בו. על כן שבו את לוט בן אחיו, עזר את חלציו ויצא עם חניכיו ולידי ביתו ולכן כנגדם כדי לקדש את שם השם ונצחו אותם. כן, זה חידוש מביא כאן בשם אחד הפרשנים את הדבר הזה. שבעצם כל המלחמה הגדולה היא הייתה, מטרתם של האויבים הייתה, לכבות נרם של ישראל, בדיוק כמו שאויבינו היום. הוא הבין את זה, אברהם אבינו. כדי לקדש את שם השם, יצא למלחמה, בנצחו אותם, למען דעת כל עמי הארץ, כי השם הוא מלך העולם, ברצותו יוכל גם מתי מספר לנצח צבאותם של ארבעה מלכויות גדולות. גם מתי מספר. אנחנו היום כאן בארץ ישראל, המוסלמים, אפשר להגיד, בכל העולם. אני לא... אבל רוב העולם המוסלמי, לצערנו הרב, לפחות מה שאנחנו מכירים, הוא מזדהה עם המעשים האלה של הרוצחים האלה. והם למעלה ממיליארד מוסלמים. ואנחנו כמה, כמו אברהם אבינו, כמה אברהם אבינו היה הוא, יש אומרים, הוא ואליעזר. מי ינצח במלחמה הזאת? מי ינצח? מי? ניצח אברהם אבינו. והתוצאה של המלחמה הייתה, כמו שכתוב בפרשה שלנו, הם באו כולם לעמק שווה. רש"י אומר במקום, עמק שווה, מה זה עמק שווה? למה קוראים לזה עמק שווה? רש"י אומר, שהושבו כל אומות העולם, ואמרו לאברהם אבינו, שבו משון עמק שווה, תהיה אתה לנו למנהיג. תהיה המנהיג, תהיה לנו קצין, תהיה מנהיג של כל האנושות כולה. אברהם אבינו, כשמו כן הוא, אב המון גויים. אבא, הכוונה היא אבא מבחינה שהוא משפיע על כל האנושות כולה. ונברכו בך כל משפחות האדמה.
וזה הניצחון של אברהם אבינו עד מעשי האבות, סימן לבנים. גם כל המלחמות האלה בסופו של דבר, כל אומות העולם יכירו באלוקי ישראל, שהאלוקי ישראל הוא מלך, הוא מלכותו בכל משלה. ותשאלו אותי מאיפה אני יודע. איפה אתה יודע? לא, מאיפה את חושב אני יודע. כתוב, ונהרו אליו כל הגויים. זה אומר הנביא ישעיהו, אשר דבר אחד מדבריהם לא ישוב אחור. הם התנבאו שנחזור לארץ ישראל, וחזרנו לארץ ישראל. אבל הנבואה לא נפסקת היום. יש לה תהליך. התהליך של נביאי ישראל נגמר בזה, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. לא יישא גוי לגוי חרב, ולא ידעו עוד מלחמה. זה נבואתם של נביאי ישראל. ואנחנו בתהליך המלחמות האלה שאנחנו היום חווים אותם ואוהבים אותם, זהו התהליך שבסופו של מהלך זה כוח משיח. בסופו של דבר אומות העולם יכירו וידעו שאלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. במלחמה הזאת התגלה הרוע של אויבינו, התגלה הפרצוף האמיתי של אויבינו. וידוע שכל עניינו של אברהם אבינו זה להביא טוב לעולם, להביא אור לעולם. זה הפוך בדיוק. מלחמת בני אור ובני חושך, ממש. ולא ירחק היום וכל אומות העולם יכירו שבמלחמתנו, מציאותנו, מדינתנו, כל זה בא להעיר לעולם כולו. ירושלים, אורו של עולם. וכל זה מתוך כל המלחמות והמאבקים שאנחנו היום חווים אותם. הוא כותב כאן, מה מביא כאן הרב מנחם? במדרש שיר השירים כתוב, מה דודך מדוד שככה השבעתנו? למה נאמר שככה השבעתנו? אלא שעתידים להישבע להקדוש ברוך הוא לישראל שלא ללך אחר עבודה זרה מעתה. אמר רבי אלעזר, הרי אתה למד מאברהם יום שיקה את המלאכים, דהיינו הפרשה שלנו, כמו שנאמר, אל עמק שווה, הזכרנו את זה מקודם, שנשבעו כל האומות שלא ללך מעתה אחר עבודה זרה. ובמקום שנשבעו לו לאברהם, כך הם עתידים, המדרש אומר, להישבע למקום ולמשיח שלא ילך אחר עבודה זרה. לכך נאמר שככה השבעתנו. רואים אנו את ההשפעה הגדולה על כל העולם, שהיה לניצחון זה של אברהם אבינו, במעשה אבות סימן לבנים. כשם שתוצאות מלחמת אברהם הייתה קידוש השם בעולם, זה הייתה תוצאת המלחמה, כשכל האומות המליכו עליהם את אברהם, והוא גילה להם מי בורא העולם ומנהיגו, כתוצאה מהמלחמה הזו עתיד להתקדש שם שמיים, ונפול אויבינו ישראל, אויבי ישראל, וידעו כל העולם כי השם מלחם ישראל. הוא מגן באדם, והוא מושיע בגואלם, ועל ידם תבוא גאולה לעולם כולו. התגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני השם. זה פסוק ביחזקאל. עכשיו, כשאומרים קדיש, כשאנחנו אומרים מתגדל והתקדש שמי רבה, לא כולם מבינים מאיפה המקור ומה המשמעות של הדבר הזה. אבל ראיתי באחד הספרים שהמקור לקדיש, שהתגדל והתקדש שמו הגדול בעולם, המקור
הוא הפסוק הפסוק ביחזקאל. באיזה מלחמה זאת? מלחמת, איך אתה יודע? אתה זוכר? מלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג, המלחמה הזאת, המלחמה הגדולה שהנביא זכריה והנביא יחזקאל, ונרמז גם אצל בלעם הרשע, המלחמה הגדולה הזאת. המלחמה הזאת היא לא רק מלחמה אחת, היא רצף של מלחמות. ראיתי בפירוש בספר כל התור, מביא שם הרב קשר, מביא שם את המדי מלחמת גוג ומגוג, ואיך היא קשורה אלינו, למציאות שלנו. הפשט במלחמת גוג ומגוג, שכל אומות העולם יתאחדו נגדנו במטרה לכבוש את ירושלים. גם היום המטרה של אויבינו לכבוש את ירושלים. תרתי משמע, לא רק ירושלים של מטה, אלא גם ירושלים של מעלה, וצריך לזכור את זה. לכן עם כל עם אלה שנגדנו, האויבים מתאחדים, לכבוש את ירושלים. התוצאה של מלחמת גוג ומגוג, אנחנו יודעים אותה. מי ינצח מלחמת גוג ומגוג? מי ינצח? אני רואה שהרב פרייס מלא חיוכים, מה אתה... אנחנו בזמן מלחמה, תבכה. לכל סיפור יש סוף. סוף טוב מה? סוף טוב מה? יפה מאוד. זה האמת. אנחנו יודעים את הסוף. אנחנו חדורי אמונה, מלאי אמונה. והמלחמה הזאת, הנוכחית, היא עוד שלב לקראת הניצחון הגדול שיהיה בעזרת השם. אני נוהג לספר סיפור, אני לא יודע אם מישהו שמע, מישהו שמע, ישמע את זה עוד פעם. בשעתו היה לי קשר עם מוסלמי. מוסלמי עדוק כזה, מוסלמי דתי כזה, אדם מבוגר. אז היינו מדברים בינינו, וכל מה שאני אומר לכם זה היה עם פרוץ האינטיפאדה הראשונה. זה היה. ביום הראשון שפרצה האינטיפאדה דיברתי איתו את השיחה הזאת שאני אומר לכם כרגע. קראו למוסלמי הזה, לערבי הזה, קראו לו סלח, זה היה שמו, סלח. טוב, אני מדברים בינינו על דעה ועלה. פתאום הוא שואל אותי, תגיד לי, מה יהיה הסוף? מה יהיה הסוף? אז אני אומר לו, אתה שואל אותי שאלה, אני גם שואל אותך. מה אתה, בתור מוסלמי, מה אתה חושב, מה יהיה הסוף? הסוף הוא מתכוון אחרית הימים. מה יהיה בסוף? אז הוא אומר לי ככה הסייף של מוחמד, החרב של מוחמד, היא תנצח את כל העולם. זה היה בתקופה של בין לאדן וכל זה. או דאש של היום זה אותו דבר, או חמאס של היום זה אותו דבר. אותה אידיאולוגיה, אותה אידיאולוגיה. הם האמינו עד וגם היום מאמינים, לצערנו הרב, שהם יכבשו את כל העולם ובכוח יסלמו את כל העולם. אז הוא שואל אותי, תגיד לי, מה כתוב אצלכם, מה יהיה בסוף? ואני אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אצלנו זה הפוך בדיוק. לא יישא גואל גוי חרב, ולא ידעו עד מלחמה, יש שלום. אבל אמרתי לו, לפני זה, תהיה לפני זה מלחמה גדולה. שאל אותי, איזה מלחמה? אמרתי לו, גוג ומגוג. אז הוא אומר, גוג ומגוג, וניסה להגיד, היה לו קשה לבטא את זה.
אז הוא שואל אותי, מה תהיה המלחמה הזו? אז אני אומר לו, כל העולם יהיה נגדנו. ואז הוא אומר, גם ארצות הברית יהיה נגדכם. אמרתי לו, כן. מה, פשוט חלה. זורח. אבל הוא קצת פיקח, אז הוא לא שכח לשאול אותי, מי ינצח במלחמה הזו? אמרתי לו, מי ינצח? אנחנו היהודים. אז הוא שואל אותי, תגיד לי, איך היהודים ינצחו את כולם? אני אגיד לך, אמרתי לו, יש לנו פצצה מיוחדת במינה, דרך אגב, אני לא יודע מה שאני אומר זה נכון או לא, אבל בשביל להפחיד אותו אפשר היה להגיד. אבל אני מניח שזה נכון, יש לנו מה שנקרא נשק יום הדין, אם חס ושלום מדינת ישראל עומדת עם הגב לים, אפשר להפעיל את הנשק הזה. כל העולם יודע את זה, רק אנחנו לא מסווגים. אמרתי, יש לי פצצה, קוראים לה ניוטרון. שואל אותי, מה הפצצה הזאת עושה? מה... אני אומר, הפצצה הזאת, אתה זורק פצצה אחת לדמשק, כולם מתים, אבל לא סתם, בעמידה, הלשון שלהם יוצאת והעיניים יוצאות. זה מה שכתוב בנביא זכריה. זה בדיוק כתוב ככה. מסתכל עליי ככה, תגיד לי, רק פצצה אחת יש לכם? כאילו אני ראש הממשלה. אמרתי לו, יש לנו הרבה פצצות כאלה. וירדתי, הוא לקח אותי טרמפ, אז יכולתי לקחת טרמפ. ירדתי מהטרמפ, איפה ירדתי מהטרמפ? כאן ברמזורים של עד מרכז הרב. והלכתי למכון מאיר. והלכתי וחשבתי על השיחה שהייתה לי עם סלח. וחשבתי אז, זה תרחיש אפשרי. זה לא תיאוריה. תרחיש אפשרי שאנחנו נצטרך להילחם נגד כולם. חשבתי בליבי. אנחנו בדור כזה, דור של מלחמות. והקדוש ברוך הוא סובב הסיבות, שידיע שברוך השם זכינו להקים מדינה, מדינה חזקה, ותהיה עוד יותר חזקה אחרי המלחמה הזאת. לא רק כלכלית וצבאית, אלא גם רוחנית. כמה שנתאחד, נניח, ביחד יותר, וזאת הערכה שלי שהמלחמה הזאת תביא אותנו לידי אחדות בתוך עם ישראל, ואנחנו ננצח. למה ננצח? תשאלו אותי. כתוב, נצח ישראל לא ישקר. המושג נצח, יש לו כמה מושגים, כמה דברים. נצח זה ניצחון. על ירושלים נאמר, והנצח זו ירושלים, הגמרא אומרת. הנצח, כאן הניצחון יהיה בירושלים, אבל הנצח זה גם נצחיות. עם הנצח לא מפחד, גם נצחיות. אז כך שגם המלחמה הזאת, בעזרת השם, אנחנו ננצח בגדול, ונתקדם עוד צעד בדרך לגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן. שאלות. שאלות, נו, הזדמנות. אני יודע הכל, לא אגיד לכם סודות, אבל... אין שאלות. בעזרת השם נצח. הנה, דביר חזר מהמלחמה. ביי. טוב, נתראה בעזרת השם, בניצחון הגדול.